לא באמת חשבתם שתישארו בלי מתכון לעוגה מאלפת לחג, נכון? יאללה, ממיסים חמאה ושוקולד מריר. מקציפים 2 ביצים עם מעט סוכר. עד שהקצף צהוב בהיר, מוסיפים קקאו, אבקת שקדים, את השוקולד המומס ומעט סודה לשתייה. ערבוב קל ולתנור. נשרים ג'לטין במעט כוס מים, בינתיים מרתיחים שמנת מתוקה ושוקולד לבן, מוסיפים מעט תמצית תות. מוסיפים את הג'לטין המומס ומקציפים שמנת מתוקה למרקם יוגורט. שימו לב שלא יהיה קשה מדי. מקפלים פנימה את הגנאז' שוקולד לבן ותות. מקציפים קלות. בתחתית העוגה קורצים ברינג, מוסיפים שקף, יוצקים פנימה את המוס ומקפיאים הקפאה עמוקה לפחות לילה. מקשטים בקצפת. ומפנקים בערימת נשיקות. שיהיה חג שמח לכל הצליאקים וגם לאנשים כמוני שאפילו פסח לא מונע מהם עוגה טובה.